ימים מורכבים עוברים על החברה הישראלית מאז ה-7 באוקטובר. ימים בהם אנו חווים טלטלה אדירה, שואלים את עצמנו שאלות קיומיות עמוקות, נתונים לתהפוכות פנימיות, אזוריות וגלובליות שאינן נותנות מנוח. מי נהיה כשנקום מהאפר, שאל דוד גרוסמן במאמר שפרסם בהארץ באוקטובר 23. כיצד הטראומה תעצב מחדש את זהותנו, כיצד נבנה חברה שפויה ואנושית שתקום מן החורבן. המלחמה באזורנו עדיין לא הסתיימה, קו העימות נותר חשוף, ואפילו ברגעים אלה אנו נתונים למצב שיכולים לקרוא לנו למרחב המוגן, ודרך אגב הוא כאן בחמ"ל קרוב, נקווה שלא נזדקק לך. ולמרות כל אלה, כבכל שנה, אנחנו מתכנסים על מנת לזכור את מוראות התקופה ההיא, מוראות השואה. עם השנים מתמעטים העדים ואנו מלקטים סיפורי עדות מפי הדור השני והשלישי. לעתים הרכבת הפאזל אינה פשוטה כלל ועיקר, שכן חלק משורדי השואה לא ירבו לספר, והתמונה הגדולה נאספה מפרטים שנדלו מתוך רעיונות קצרים או מהעברה בין דורית שלעתים הייתה מקוטעת מאוד ונטולת פרטים שאפשרו בניית סיפור אישי ומשפחתי. הערב נעמה בייפוס תספר את סיפורה של אמה יולי, זיכרונה לברכה. עד שנות ה-60 לא דובר כל כך על שואת יהודי טרנסניסטריה. חוקר אמריקאי בשם יוליוס פישר פרסם אז את הספר טרנסניסטריה, בית הקברות הנשכח. נעמה תשתף אותנו בסיפור ככל שפיסות המידע אפשרו בניית תמונה קוהרנטית, ובנוסף נשמע על חוויית המסע המשפחתי שערכו לאור המידע שהצליחו ללקט. השם טרנסניסטריה, מעבר לנהר הדניסטר, בין הנהר בוג ודניסטר, אינו אלא הגדרה גיאוגרפית מלאכותית שנוצרה במלחמת העולם השנייה, ומתייחס לאותו חלק של אוקראינה שהיטלר מסר לרומניה בתמורה על השתתפותה במלחמה בברית המועצות. שואת טרנסניסטריה החלה בצו הגירוש של היהודים אשר צעדו ברגל מאות קילומטרים ושוכנו במכלאות מעבר לנהר. מי מהמגורשים אשר שרדו את המצעדים הנוראים, ביניהם זקנים, נשים וילדים רבים, רוכזו בעשרות מחנות ריכוז מאולתרים, בתנאים מזעזעים כשהם סובלים מקור, רעב, מחלות ומעשי אונס והתעללות, אשר בוצעו על ידי חיילים רומנים, גרמנים ואזרחים מקומיים. אל אירועי טרנסניסטריה באותן שנים נקלעו מי שלימים הפכו לסופרים, משוררים ואנשי רוח חשובים ומשפיעים, אהרון אפלפלד, פול צלן, דן פגיס ואחרים, אשר אימת טרנסניסטריה המשיכה ללוות אותם ואת יצירתם. בבואו לתאר את מושג האפלה האנושית כתב אהרון אפלפלד. רק אחרי השואה התחלנו להבין מה זאת אותה אפלה שבאדם. דוסטויבסקי תיאר את האפלה, קפקא תיאר אותה, אבל רק אחרי השואה תפסנו את עומק האפלה שיש בבני האדם. את אירועי טרנסניסטריה ליוותה שתיקה, שתיקה של בושה, של אשמה, של חוסר יכולת להכיל, של מבוכה, הן מן הצד הרומני והן מצידם של היהודים. כבר בשנות ה-40, כשהניצולים חזרו אל תחומי רומניה, נעשה הכל כדי לטשטש מהתודעה הציבורית את פשעי טרנסניסטריה ולמחות אותם כאילו לא היו. הערב נעמה תסייע בידינו לזכור ולהזכיר ולהתגבר על אותה שתיקה. ערב טוב, תודה שבאתם. אני דור שני לשואה, ואנחנו הולכים ומתבגרים, ושורדי השואה הולכים ומתמעטים כמעט וכבר אין. והחלטתי לנסות לספר מהחוויות שלי קצת, ומה שידוע לנו ממה שעברה אימא. אני חייבת להגיד שהעדות שאני נותנת פה זה העדות של אימא, שזה בעצם העובדות שיש בידיי. אימא נתנה עדות פה בשמיר ב-1963 להינדה יוגב, זה שמור ביד ושם. מעט מאוד דברים סופרו בבית, מדי פעם הייתה הערה פה והערה שם, והיו דברים ששאלתי והיא ענתה, וברוב המקרים היא לא דיברה על השואה. אז כל מה שיש בידי, ויכול להיות שבני משפחתי, אם ישמעו את מה שאני אומרת, יתקנו פה ושם, הכל מבוסס על העדות שלה, חלק מדויק יותר וחלק מדויק פחות.
אמא נולדה, אנחנו ידענו שהיא נולדה ב-1919, רק מאוחר יותר נולדה לנו שנולדה ב-1918, באוקטובר, בדיוק בעת שהסתיימה מלחמת העולם הראשונה, והיו בסוף מלחמת העולם הראשונה, השתלטו הרומנים על האזור של בוקובינה, איפה שהיה צ'רנוביץ, והאנשים נאלצו לחיות ברומנית. הם לפני כן היו שייכים לאימפריה האוסטרו-הונגרית ודיברו רומנית. היהודים דיברו בבית יידיש, אבל כולם דברו גרמנית. עם השתלטות הרומנים התחילו לדבר רומנית. ב-1940 בערך היה קרב שהרוסים לקחו חזקה על צ'רנוביץ, אבל זה לא החזיק הרבה זמן מעמד, והעיר נלקחה שוב על ידי הרומנים, ובעצם המשפחה גרה בעוני בטרנסניסטריה, סליחה, בצ'רנוביץ, האב ברוך היה פחח, האמא דבורה מילקה גידלה 5 ילדים. הבת הגדולה בתמונה הזאת כבר לא נמצאת. הבת הגדולה קראו לה חנלה, היא נולדה די הרבה לפני אמא שלי, 13 שנה, והתמונה הזאת נשלחה אליה. היא עלתה לארץ ב-1928 והתיישבה בקיבוץ מעברות עם גרעין של השומר הצעיר. פה רואים את הסבא ברוך שנקרא בנדיט, האם דבורה מילקה. לידה צילה, אחות גדולה מאמא שלי, יוליה, שהייתה בדיוק באמצע בין 5 הילדים, האח הקטן הרשל, צבי, ועל הברכיים של מילקה יושבת שורה. אני אקרא לה שורה כי כל חייה קראו לה שורה, היא שרה. והיא פה תינוקת בערך בת שנה. אני מעריכה שמאחר ושורה נולדה ב-1924, התמונה המשפחתית, שזו התמונה היחידה שאני הכרתי, נלקחה ב-1925. זהו, וכמו שאמרתי, צ'רנוביץ הרגישו את המלחמה רק ב-1941. הרוסים כבשו אותה, ומיד אחרי זה נלקחה שוב לידי הרומנים. הרומנים שיתפו פעולה, אז כך נראה היומן, העדות. הרומנים שיתפו פעולה עם הגרמנים, והגרמנים בעצם נתנו לרומנים לנהל את היהודים. רוב יהודי רומניה מתו מרעב ומחלות ומקור, ופחות בהשמדה מתוכננת. יולי, אמא שלי, הייתה צעירה בשנות ה-20 המוקדמות. היא ושורה, אחותה שהייתה בשנות ה-20, בערך בת 16, 15, 16, היו מה שנקרא אוהדות הבולשביקים, אוהדות הקומוניסטים, וכשהרוסים ברחו מפני הגרמנים והרומנים, הם עלו איתם על רכבת וניסו לברוח איתם לרוסיה. נסעו מזרחה, אם אתם רואים את צ'רנוביץ על המפה, הם נסעו עם הרכבת לכיוון ברית המועצות, וקצת מזרחית מקמניץ פודולסקי, הרכבת הופצצה, ואמא כתבה שכולם נפוצו לכל עבר. הם היו קבוצה של כ10 חבר'ה יהודים שברחו עם החיילים מצ'רנוביץ, ויולי ושורה הייתה איתם חברה בשם פוניה. והיא אומרת, היינו קבוצה קטנה של יהודים חברים כשהרכבת נפגעה בהפצצה. הגרמנים השיגו את כולם. החיילים הרוסים התפזרו והאזרחים נתפסו בידי הגרמנים. חלק מהם הצליחו להסתתר בין אוכלוסיית המקום, שהייתה בעיקר אוקראינים וגם יהודים מקומיים. פה הייתה להם בעיה של שפה, כי הם לא דיברו, הם דיברו גרמנית והאזור היה אוקראיני, דיברו שם מן הסתם פולנית ורוסית.
היהודים לא הסבירו פנים בלשון המעטה לפליטים שחיפשו את דרכם בחזרה לצ'רנוביץ. הם ניסו להתחיל לחזור לצ'רנוביץ, לצעוד מערבה, והיא מספרת שהם הגיעו לעיר שנקראת קמניץ פודולסקי. כל האזור מעל קמניץ פודולסקי זה אזור שנקרא רמת פודולסקה, והרבה מקומות נקראים שם פודולסקי או פודולסקה, אנחנו היינו שם. זאת תמונה של העיר מאז, זו עיר קטנה ויפה שביקרנו בה. הם שהו שם בערך חודש, והאזור היה כבר תחת כיבוש גרמני. לאחר כחודש הוקם שם גטו, ואז הקבוצה שלהם החליטה לעזוב. הם קיבלו תעודות מעבר ועברו לעיירה שנקראת זונץ. העיירה זונץ נמצאת על גדות נהר הדניסטר. היה שם גטו, אזור מרוכז שפליטים ויהודים חיכו שם בניסיון לעבור את הנהר לצד השני של הדניסטר. הם היו שם, הגברים עבדו בבניית הגשר, שרואים פה בתמונה את הגשר על נהר הדניסטר מזונץ, ואנשים עבדו שם וניזונו משיירים של הצבא הגרמני. הם עבדו שם והקיום היה מאוד בדחק, ומי שלא הצליחו לחצות את הנהר, הם התחילו בהליכה לעבר הגבול הפולני, דרך הכפר קספרוויץ, או קספרויצה, תלוי איך מבטאים את זה, ככה נראה הכפר הזה, והוא בעצם הליכה לאורך הנהר בכיוון מזרחה. קספרוויצ'ה היה מאוכלס ביהודים שנשארו שם, בעצם כמו מין עבדים של הגרמנים. ניסו לחפש שם עבודות ולהתקיים בכל עבודה שנמצאה, ולא היו עבודות רבות. הם עבדו בניקיון, בתחנות גבול גרמניים. אני מניחה, וגם אמא אמרה, שהשפה הגרמנית מאוד עזרה להם כשהם עבדו אצל הגרמנים. היו גם סיפורים שלהם, אנקדוטות מהדודה של אישורה, שהם תפסו טרמפים על טנקים גרמניים. ייתכן שזה היה, זה לא מוזכר בעדות, אבל שוב פעם זה מהקוריוזים שסופרו אחר כך. ואז אחרי שהם היו בקספרוויצ'ה איזה זמן, התחילו לגרש את היהודים לבתי כלא ומקומות ריכוז שונים. אז שם הם היו עד 42. עכשיו נעבור רגע לחלק השני של המשפחה. בבית נשארו אבא ואימא של יולי, ברוך, בנדית ומילכה, האחות הגדולה צילה והאח הצעיר הרשל צבי, ובסוף 41 התחיל הגירוש של יהדות צ'רנוביץ. יש פה תמונות איך מסדרים אותם בשורות. האנשים שגירשו אותם או שהוליכו את הגירוש היו רומנים, ז'נדרמים רומנים, והם גירשו אותם בעצם לכיוון טרנסניסטריה, לכיוון הריכוז של כל יהדות רומניה. ואז ארבעת האנשים האלה, האבא, האמא והאח והאחות, הגיעו משם לאזור של עיירה או כפר שנקרא מיכאילובקה, ושם היה מחנה עבודת כפייה שנקרא ברשד. רואים פה בתמונה, האזור המקווקו בכתום זה כל אזור טרנסניסטריה. הטרנס הוא באמת המפגש של שני הנהרות, הדניפר והדניסטר, ובטווח בין הנהרות האלה היה אזור הריכוז של כל יהדות רומניה. הם עבדו שם במחנה כפייה, בנו את הכביש הראשי, ושם יש גם אנקדוטה שסיפר בן דודי, הבן של הרשל, של צבי, שסיפר שכשהם הגיעו למחנה הכפייה, הפרידו בין הנשים והגברים, העמידו את הצעירים בשורה, בטור אחד ואת הזקנים בטור אחר, ואבא שלו, צבי, שהיה נער, רץ לברוך ונתן לו את התיק עם כלי העבודה שלו. אז הגרמני תפס אותו ושאל אותו, מה אתה נותן לו? אז הוא אמר לו, זה כלי העבודה שלו, אולי הוא יזדקק להם. שאל אותו גרמני, במה הוא עובד? אז הוא אמר, הוא פחח. אז הוא אמר לו, בסדר, תעבור עכשיו לשורה של הצעירים.
ובכך ניצלו חייו. מה שאנחנו יודעים שבאמת האב עסק בעבודת פחחות, כנראה גם בזמן העבודות שם במחנה הכפייה, והמחנה הזה נשמר על ידי אוקראינים. אנשים עבדו בחלק יחד עם הגברים וחלקם עבדו בעבודות המחנה. מדי פעם היו אקציות. היה שם איש אחד בשם ארנולד דגני, אני קראתי עליו קצת. הוא עבד בתור סרטט, הוא היה בן אדם שלמד ציור, ובמקביל בלילה אני מניחה הוא ניהל יומן, ומהיומן למדנו בדיוק על נסיבות הרצח של הסבתא ושל האמא והאחות. היה שם, חלק אני מספרת מסיפור שסיפרה לי מרים רגב. הייתה אקציה ביום שהנער הרשל הלך לעבודה, חיילי אס-אס הגיעו לעשות אקציה, וקצין אס-אס הידוע ביותר ברשותו טען שהארנק שלו עבד. אז הוא התחיל לעשות חיפוש במחנה, נכנס למטבח איפה שעבדו האמא דבורה והבת צילה, ולפי דברי מרים רגב הוא אמר לכולם להרים ידיים, עשה עליהם חיפוש. לצילה היה מום בכף היד, היו לה שתי אצבעות שהיו מחוברות זו לזו, והיא עמדה עם היד בכיס. הוא אמר לה להוציא את היד מהכיס, ראה שיש לה מום ביד ואמר, את לא טובה לעבודה, תלכי למשאית בחוץ. והסבתא דבורה, האימא של הדבורה, רצה מיד אחריה, וכך שתיהן נרצחו באותה אקציה. היה שם, אנחנו ביקרנו אחר כך, היה שם יער שבו נערכו האקציות, והלכנו לחפש, אלה ציורים של ארנולד דגני, הציורים והיומן של ארנולד דגני נמצאים במוזיאון השואה בוושינגטון. אני הלכתי לחפש אותם שם. אז כאמור, הסבתא דבורה נרצחה במחנה בברשד ליד מיכאלובקה. שני הציורים תלויים, העתק שלהם תלויים ביד ושם בארץ, מופיעים. ואנחנו כשהיינו שם הלכנו לחפש בעזרת מקומי את מקומות האקציה, והוא הביא אותנו ליער ואמר לנו לאן ללכת. לא יכל ללכת לנו, כבר היה בן 90. אגב, כל מי שפגשנו בסיור שלנו, שהיה בגיל שעוד היה אז, כולם לא היו ולא ראו ולא שמעו. אני כן, שמרו שם, אני שמרתי, אבל לא עליהם, לא ידעתי. זה מעניין איך שאף אחד לא ידע מה התחולל שם. המקומיים קראו לו הפרטיזן. כשאנחנו היינו שם הוא היה בן 90, ואני מניחה שהוא כבר לא קיים. ומצאנו את המקומות האלה שעשו שם את האקציות. בלב היער, אזור שבאמת אין בו עצים, רק דשאים. והיו שם שתי מצבות, ותרגמנו את מה שכתוב על המצבה. ואמרנו שם, התיישבנו שם, אמרנו שם קדיש, והבנו ששם קבורות מילכה וצילה. הביקור במצבה ואחריו הותיר בנו רושם מאוד קשה, והמשכנו לנסוע, ביקרנו בקמיץ פודולסקי לראות איפה הם שהו. נחזור ליולי ולחבורה שלהם. כאמור החבורה היא הייתה בנפרד לגמרי, הסיפור של מיכאלובקה זה הסיפור של שאר המשפחה, לא רחוק משם אמנם, אבל יולי בכלל לא ידעה מה קורה, היא האמינה שכל המשפחה נכחדה, והיא המשיכה עם החבורה שלה והלכו לכיוון עיירת הגבול. בדרך מקספרוויצ'ה הם לא הגיעו לזלצ'קי, הם נתפסו באחת האקציות שלקחו את הנשים והעבירו אותם למחנה בטוסטה. טוסטה, אתם רואים, היא הרבה יותר צפונה, הסיעו אותם לטוסטה, וטוסטה היה מחנה עבודה, בעיקר של נשים. היא כתבה רק של נשים, היו שם כנראה לא רק נשים, אבל בעיקר של נשים, והם הביאו אותם למחנה עבודה שגידלו בו עצי קאוצ'וק. קאוצ'וק זה עץ שמייצרים ממנו גומי, מפיקים ממנו גומי.
והם היו שם מחנה ללא שמירה מיוחדת. היה שם יודנראט שהיה מבקר אותם, את האסירות, והעוזר להם בחבילות. היא אומרת שלא היה מה לאכול, והיודנראט הראשון האמין לדברי הגרמנים, הלך איתם בתור דוגמה ולא חזר. ואז הבינו שמי שיוצא משם למחנה ריכוז לא חוזר יותר, והיודנראט החדש כבר ידעו מה הכוונה האמיתית של הגרמנים. הסבר קצר, מי שלא יודע מה זה יודנראט, היודנראט היו המארגנים של היהודים בתוך המחנות, שהיו בעצם מן הגוף המייצג בין האסירים ובין הנאצים. אז הם היו באיזשהו מעמד קצת יותר גבוה מהאסירים, אבל היו יהודים וגם זמנם היה קצוב. באחת האקציות הם הבינו שגם זמנם יגיע, ויולי הצליחה, זה מה שהיא גם אמרה לי, הצליחה לשכנע שומר שיעזור להם לברוח מהגטו. לי היא אמרה, שאלתי אותה איך ברחתם, היא אמרה לי, התיידעתי עם השומר והוא נתן לי לצאת. פה אני רוצה להגיד בנימה אישית, היא אמרה לי את זה כשהייתי ילדה, אולי בת 11. בגיל מבוגר יותר הבנתי שהצורה לשחט את השומרים זה להתיידד איתם. ובכלל כשחשבתי על זה בשנים שאחר כך, מדובר פה בתקופה מאוד מאוד ארוכה של נדודים על פני באמת קילומטרים רבים, ממחנה למחנה, בתנאים לא תנאים, כשאין להם באמת בית, ולחשוב על התנאים של הלינה, של הסניטציה, של כל מה שאפשר לעבור בקור שם בשלגים, היא לא סיפרה, אז אנחנו רק יכולים לתאר לעצמנו מה בעצם היה שם. מה שהיא כן הזכירה כל הזמן זה את הרעב ואת הדחק. אחרי תלאות שונות ומשונות בדרכים הם הגיעו לזלצ'קי, זאת אומרת שהם ירדו את כל המרחק הזה, אני מעריכה אותו לפחות ב100 קילומטר אם לא יותר, ושם על גדות הדנייסטר הם פגשו את שאר החבורה שלהם, כי בעצם הם תכננו מראש להגיע לשם ולנסות לחצות בגבול הפולני. אז הם היו שם, הם עבדו שם אצל היהודים, קשרו להם סרטים, לא היה שם מטלאי צהוב, היו סרטים שקשרו על היהודים, וגם שם היא אומרת הם סבלו מרעב כבד. זו תמונה של העיר תחנת המעבר והגשר היום, ואיך היא נראתה אז. הם הצליחו לחצות את הנהר והמשיכו לצעוד לכיוון צ'רנוביץ, גם כן מרחק גדול. בדרך לצ'רנוביץ כל החבורה נתפסה על ידי ז'נדרמים רומנים. קשרו אותם בשלשלאות, הביאו אותם לצ'רנוביץ, והם בצ'רנוביץ הלכו בתהלוכה ברחובות העיר. הגרמנים צילמו אותם ופרסמו את התמונות שלהם ועשו מהם תהלוכה גדולה למען יראו ויראו. סוף התהלוכה היה בית הסוהר שבעיר. אני ראיתי את הבית סוהר הזה רק מבחוץ, כמובן חומות בטון. לפי העדות שלה, שם עברנו עינויים קשים. אני לא יודעת להסביר מה זה עינויים קשים, היא לא הסבירה מה זה עינויים קשים, אני כתבה רק שאחרי מספר של ימים של עינויים וחקירות בבית הסוהר, כל האסירים נשלחו למוסטוב בטרנסניסטריה. מוסטוב היה כפר שהיה במקום כיבוש גרמני, כמו שאמרתי, בטרנסניסטריה, מרחק של כ100 קילומטר צפונית לאודסה. רואים שם הים השחור, לחוף הים השחור, יש שם את אודסה ומעליה יש את העיירה מוסטוב. ממוסטוב לקחו אותם למחנה עבודה קשה וסגור, מחנה כפייה בשם סוקה בלקה. ב4 בבוקר הייתה השכמה, ואז עבודת פרך עד הערב בליווי משטרה אוקראינית. שם גם עבדו חלק מיהודי אודסה. אנשים מתו מרעב ומטיפוס. כל מי שניסה לברוח נורא למוות. סיפור, שוב פעם אנקדוטה מהסיפורים שהיא סיפרה לי, כשאני ילדתי את יעל, שיושבת פה,
בארצות הברית, אמא באה עם אבא, ואמרה לי, אל תשני עם התינוקת במיטה. שאלתי אותה למה לא, אז היא אמרה, במחנה הייתה אישה שנולד לה תינוק, והיא בוקר אחד קמה והתינוק מת כי היא שכבה עליו. אז זה מהדברים שכן ברחו לה, והבנתי מה עבר עליה במחנות. המחנה הקשה אני חושבת היה בטרנסניסטריה, והם רצו לברוח משם וכל מי שניסה לברוח נורא. שם היא סיפרה שהם שחדו את אחד השוטרים האוקראינים בכסף, והוא שחרר להם את כל הקבוצה והם חזרו למוסטוב. מוסטוב היה מחנה שקט יותר וללא עבודות כפייה. כל אחד מהאנשים חיפש לעצמו עבודה אצל האיכרים המקומיים. יוליה הייתה תופרת במקצועה, היא למדה בבית ספר מקצועי, עבדה בעבודות תפירה, והיא ושורה ופוניה, חברה שלהם, עבדו גם בסריגה וניקיונות וכל מיני שירותים שונים. בישלו וניקו וקיבלו תמורת העבודות אוכל. הם כיבסו את בגדי הז'נדרמים הרומנים, אבל זה היא אומרת בחינם כמובן. לא רחוק מהגטו שם היו כל מיני מושבות של גרמנים, לאו דווקא צבא, פשוט אזרחים גרמנים שהתיישבו שם, והם היו מגיעים ויחד עם הצבא הגרמני היו עושים אקציות. היא אומרת שהם היו עושים אקציות של יהודים, אמרו להם לחפור בור, לפשוט את בגדיהם, וכך נורו אל תוך הבור. וכל כמה ימים היו אקציות כאלה. באחת האקציות גם יולי ושורה נתפסו. אך ז'נדרם רומני שהכיר אותם הציל אותם. הוא הסתיר אותם בעזרת חברתן פוניה, שגם אותה הוא הציל, אצל איכרה מקומית. אני מניחה לפי זה שהז'נדרם הזה היה חבר של פוניה. זו דעתי, שוב פעם, אין לי הוכחות לזה. הם היו אצל האיכרה הזאת עד שנגמרו האקציות, ישנו בערימת קש, ואחר כך, אחרי שנגמרו האקציות, הם נשארו אצלה מ-43 עד 44, בעצם כחודש-חודשיים. וכבר ב-43 היא מספרת שהתחילו להגיע מהצלב האדום בגדים של, חבילות של בגדים ומזון. בסוף 43, תחילת 44, התחילו להגיע בעצם כבר שמועות על נסיגה של הצבא הגרמני, והרומנים גם התחילו לשנות את יחסם לטובת האסירים והמגורשים. הגרמנים החלו לסגת, ובמחנה מתוך אלפי אסירים נשארו רק 250 אסירים, שעליהם שמרו הז'נדרמים הרומנים. ב-1944 החל הצלב האדום בפעולות הצלה של ילדים מהמחנות בטרנסניסטריה. ומשלא נמצאו ילדים, הילדים אגב הרגו אותם ראשונים גם באושוויץ, הילדים נרצחו ראשונים, ומשלא נמצאו ילדים החזירו את הצעירים בני ה-20-30 לרומניה. יולי הייתה כבר בת 25 ושורה הייתה, אני מניחה שבת 19 בערך. הם היו משוכנעות שכל המשפחה נרצחה. ומאחר וכך לא הייתה סיבה לחזור לצ'רנוביץ, והם זכרו שהאחות הגדולה, חנלה, נמצאת בפלסטינה, נמצאת בישראל, במעברות, והם החליטו שהם ינסו להגיע לישראל. הם עלו על רכבת כזאת של הצלב האדום ליאסי ברומניה, ומשם לבוקרשט. בבוקרשט הם פגשו שליח מישראל בשם אליעזר, שהקים שם בחזרה את השומר הצעיר, והוא דאג להם גם להכשרה וגם שהייה אצל משפחת סלומון, שהייתה משפחה יהודית שטיפלה בהם, לפי עדותה של יולי, באהבה. היא אומרת שמדי פעם עדיין היה צריך להיכנס למרתפים כי היו הפגזות, בעיקר של בעלות הברית.
לאחר שעברו הכשרה בבוקרשט, פה רואים תמונה של יולי עם חברות ושורה בבוקרשט. בנובמבר 1944 עלו 3 הנשים על רכבת של עליית הנוער, נסעו דרך איסטנבול ומעבר ראש הנקרה והגיעו למעברת עתלית בישראל. משם הגיעו לקיבוץ מעברות ונפגשו עם אחותן חנה'לה. עדיין לא ידוע היה מה עלה בגורל שאר בני המשפחה. עוד כמה אנקדוטות ששמעתי מבת דודתי. מסתבר שמצ'רנוביץ הגיעו מכתבים ובקשה של המשפחה לקיבוץ מעברות שינסו לסדר להם איזשהם תעודות או איזשהם סרטיפיקטים להגיע לישראל, וקיבוץ מעברות, עוד לא ידעו מה זה השואה, סרבו בגלל שלאחות צילה היה מום ביד ואיך היא תעבוד. כמובן שאחר כך קיבלו אותה מאוד יפה במעברות. ב-1945 התקבל מכתב מהאב ברוך מצ'רנוביץ, ובו הוא מספר שרק הוא וצבי נותרו בחיים. מה שידוע לי מהסיפור של צבי דרך בני הדודים שלי, שבתוך מחנה ברשד הם גם כן היו מין חבורה צפופה כזאת, והיו שם פרטיזנים אוקראינים שהיו באים ומציקים לאוקראינים ששמרו על המחנות, ואחד מהאנשים האלה האוקראינים התאהב באחת הנערות היהודיות שבתוך המחנה, והפרטיזנים האוקראינים, לאחר שהיא הסכימה להיפגש איתו, עשו פעולה ופרצו לגטו הזה והוציאו משם את החבורה של היהודים עם הבחורה הזאת. לימים היא התחתנה עם האוקראיני הזה, ואני חושבת שאפילו גרה איתו במיכאלובקה, וכך צבי וברוך עברו לחמו עם האוקראינים וגם עם הפרטיזנים היהודים. ברוך נשאר עם הפרטיזנים וצבי התגייס לצבא האדום, נורה ברגלו ונפצע קשה בעצם הפמור, איבד חלק מרגלו, והם הגיעו לארץ באמת יותר מאוחר ב-1945. עם קום המדינה צבי הוכר כנכה צה"ל, עד יומו האחרון היה עם תעודת נכה, וכך למדו יולי ושורה שאחותן ואימן נספו באקציה. יולי הגיעה לשמיר, כנראה בעזרת הקיבוץ הארצי, השומר הצעיר, כי היו פה עוד אנשים מצ'רנוביץ. שורה נשלחה לחברת נוער בבית אלפא. יולי נקלטה, הכירה את מאיר בשמיר, התחתנה איתו ב-1945, נולדו להם 4 בנות. פה בתמונה רואים, רגע, תחזרי לי לתמונה רואים פה את חנה'לה ממעברות, לידה את עדנה ודורית, אבא שלי, אמא ותרצה והדוד צבי למטה, האח של יולי. זה חסרה פה שורה באמת בתמונת האחים ששרדו. יולי בשמיר עבדה בחינוך ובמטבח, ויותר מאוחר כתופרת, הייתה מטפלת של נאווה גם, של קבוצת אלון. התחתנה עם מאיר שהיה אז שטיינמן ולימים אבני. ב-1974, ב-13 ביוני, נרצחה ביתם הבכורה, עדנה, פה היא ליד אבא שלי, שנייה משמאל, בהתקפת המחבלים בשמיר. היא שמרה על קשר עם שאר החבורה, כל מי שניצלו. אני זכיתי להכיר את פוניה, וכששאלתי את אבא מה הוא יודע אחרי שאמא נפטרה, הוא אמר לי, אני לא שאלתי והיא לא סיפרה. אז מאבא שמעתי מעט, שמעתי קצת מרים רגב, שאמרה לי שאי אפשר לבוא בטענות לאמא על איך שהיא שרדה. את זה אגב גם שמעתי אחר כך שמדי אמרה, מדי גם הייתה חברה של אמא.
הבני דודים, הבנים של צבי, שמרו את קורות צבי וסבא ברוך במחנה הכפייה, איפה שהדודה וסבתא נרצחו. ומשפט אחד שאני זוכרת שאמא שלי הכירה את יצחק ארצי, אבא של שלמה ארצי. פעם אחת הוא דיבר בטלוויזיה, אז היא אמרה לי מין משפט כזה. הוא לא היה בטרנסניסטריה. מי שלא היה בטרנסניסטריה לא עבר שואה ברומניה. סבא זמל, כפי שהוא נקרא במעברות, הקימו לו בית כנסת. הוא היה פחח, הוא היה איש עני מאוד, הוא הבריח איתו בצרור, ואני מניחה שגם עשה קופסה איפה שהוא שמר את היומנים של דגני, הבריח איתו מטבעות, מה שהיה לו. הוא היה איש עני, מה שאתם רואים, המטבעות נמצאים פה ואחת מהם על הצוואר שלי. זה מטבעות דוקטים, הקטנות יותר זה דוקטים אוסטרים, מתקופת השלטון האוסטרי בצ'רנוביץ, ושתי מטבעות של 10 רובל. כל אחד מהנכדים של סבא שלי קיבל בחתונתו מטבעות כאלה, ואני, יש לי ערך סנטימנטלי אליהם, אז אני שומרת עליהם. מי שרוצה לבוא ולראות, שמורים אצלי, ואם למישהו יש שאלות, אני אשמח לנסות לענות. עוד משפט שרציתי להגיד, הן גיבורות מאוד, וככל שעובר הזמן, ברור לי כמה הן היו גיבורות, ומה הם עשו ואיך הם שרדו, ומה התקומה שלהם. זהו, אמא גיבורה. באמת, אם יש שאלות, נעמה הציעה שבאמצע אפשר יהיה לשאול את השאלות. הצענו שאיכשהו היא תשלים את התמונה, ואז אפשר יהיה להעלות כל שאלה שמעוניינים. לי יש שאלה כללית, שאני נפגש בהרבה מאוד מקרים שקשורים בנושא השואה. מתי מתעורר אצלך היצר הזה לבדוק את כל הביוגרפיה והמוראות השואה אצל המשפחה שלך? מתי זה קורה? כי אנחנו חולפים, עוברות השנים, הרבה פעמים מי שרצינו לשאול כבר לא קיים, לא נמצא. אנחנו אוספים פרטי מידע, אנחנו עושים איזושהי תמונה, יוצרים איזושהי תמונה, הרבה פעמים נעזרים במקורות לאו דווקא הראשוניים. ומתי זה קרה אצלך? זו שאלה נורא מעניינת, כי אני דור שני, גדלתי בבית שיום שואה היה יום שואה, ואמא הייתה כותפת 6 קלות, וזה היה יום כבד. אבל שמיר הוא לא קיבוץ של ניצולי שואה, וזה לא היה פה בסביבה האווירה של הכובד הזה של השואה שיש במקומות בקיבוצים כמו נצר סירני למשל. אז לא הרגשתי את זה באווירה. אני זוכרת שבתור ילדה, בגלל שידעתי שאימא עברה את השואה, נורא הרגשתי צורך, כאילו הרגשתי את הפחד שלה, וכל הזמן הייתי שואלת, ולא פחדת, כאילו בתור ילדה זה נראה לי הדבר הכי מפחיד, ודמיינתי אותה מסתתרת בארון מתחת לכיור. שהיא אמרה לי, הסתתרנו מהגרמנים, אז זאת הייתה התמונה שלי בתור ילדה, ואני חושבת שבתור יותר בוגרת, באמת לא כל כך לא רציתי כל כך. היה בי גם כן איזשהו אלמנט של בושה, עד לגיל הרבה יותר מבוגר, שבאמת רציתי לדעת, ולצערי אמא שלי נפטרה בגיל שאני הייתי רק בת 32, אז לא כל כך הגעתי באמת לתחקר אותה, וכמו שאמרתי, אבא כבר לא עזר לי עם זה. ויש אנשים שמדברים שהם ניצולי שואה, ויש ניצולי שואה ששותקים. ואימא שלי, עוד אנקדוטה, גילינו באמת את תעודת לידה שלה שהיא הצעירה את עצמה בשנה, בתעודת לידה היא ב-1918. הדוד צבי, כשהוא היה יותר דמנטי בעת זקנה, דיבר המון על המלחמה, סיפר על איך הוא נלחם בנאצים, וסיפר שכשפרצה המלחמה יולי הייתה נשואה. היה לה בעל, והוא היה בבית סוהר על איזה גנבה קטנה או משהו,
ברוך ניסה לשחרר אותו ואז פרצה המלחמה. היא לא סיפרה על זה אף פעם, אבל כל האחיות זוכרות שהייתה תמונה בבית שלה עם איזה בחור גבוה ובלונדיני, ולכל אחת מאיתנו בתורה ששאלה, היא ענתה מי זה? זה ידיד. אבא שלי ידע שהיה לה חבר לפני שהוא פגש אותה, ואני לא מצאתי תעודת נישואים, אז חוץ מהעדות של צבי שאמר שהיא הייתה נשואה, אני לא יודעת לאשש את זה. אז אולי כן ואולי לא. כן. קודם כל, תודה רבה על כל האינפורמציה, כל הסיפור המרגש הזה. אנחנו מכירים הרבה שנים. בפעם הראשונה שאני שומע שהיה לך דוד שהוא בשמו של אבא שלי, הרשל יגר, צבי. המעניין זה שיש לי עוד דוד שלא שרד בשם הרשל. אבא שלי היה פה מ-1938 כי הוא עלה עם הגרעין, עם הקולורדו, עם הבן דוד שלו, מאיר חלפי, מי שלא יודע, שעלו ביחד. והאח שלו, בן ה-10, הרשל, וההורים, היינו גם בקבר שלהם, בקבר האחים שלהם, הם נרצחו בסרביה. מתי אתם עשיתם את הסיור הזה? ב-2013. וב-2014 כבר היה פלישה לאי קרים, כבר אי אפשר היה להיכנס לאוקראינה. אנחנו נסענו ב-2013, בעיקר לפי העדות של באמת מה שהיה מהיומן של דגני ומה שהיה מהעדות של אימא. עכשיו רציתי להוסיף עוד דבר. תראי, למזלם של רוב חברי קיבוץ שמיר, הם עלו עוד לפני כל אני נולדתי בשמיר הישנה, עד גיל 6 הייתי בשמיר הישנה, ואני עוד זוכר, עוד יש לי זיכרונות, היה רדיו אחד בחדר האוכל, שכולם היו מתאספים ברדיו הזה, קיבלו את כל האינפורמציות והחדשות וכל הדברים האלה. אני זוכר שנגמרה המלחמה, הלכתי עם אבא לטייל ככה ביערות שם, על יד רמת יוחנן. שחזרנו שמענו צעקות איומות מחדר האוכל של שמחה ואושר סביב הרדיו הישן הזה שהיה, ונכנסנו וקיבוץ שמיר כולו חגג כסיום המלחמה. זה הזיכרונות של ילד בערך בגיל, הייתי אז בגיל 5 או משהו כזה, לפני שעלינו לשמיר הזאת. אני רוצה להגיד משהו קטן. תקשיב באירוע. שאני הייתי במעברות. לא שומעים. אני זוכרת מאוד את הסל. איך שהוא יושב, מרגיש אני לא יודע אם כולם שמעו, את יכולה לחזור? טובית. אולי תחזור אתה, גדי. אני לא שמעתי. שהיא זוכרת את הסבא ממעברות. כן, זה סבא שלי. תמונה מקפריסין, בדרך שהוא עלה לארץ. וככה אני זוכרת אותו, עם שיער לבן, זקן לבן, הוא נפטר כמעט בן 90. סליחה, הסבא שלי נפטר, היה כמעט בן 90. אני הייתי בת 6. אז הוא שרד ושרד יפה. אצלנו במשפחה הגברים שורדים. עוד שאלות? נעמה, האם את שומרת על קשר עם הבני דודים ומעלים איזה שהם זיכרונות על הדודים? א', כן. אנחנו יש לנו קבוצה של בני דודים. יש לי גם פה בן דוד אחד בשם אדי חלפי, שגם בעיירה, או בעיר, איפה שהמאירים גדלו, אגב, המאירים הם קוראים על שם סבא מאיר חליאק, שהבת שלו היא סבתא שלי והבן שלו הוא סבא של אדי, של משפחת חלפי. אז גם אצלם היינו, אני שומרת על קשר גם עם החלפים, וכמובן גם עם הזמלים, והם כולם היום מחכים שאדי יסריט אותי ושזה יישלח אליהם, ושאני אשתף אותם במה שסיפרתי. לפני 2, לא לפני 3, הבן של הרשל, של צבי, עשה זיכרון בסלון לפי הסיפור של אבא שלו, שהיה הרבה יותר מפורט, כי אבא שלו סיפר.
תודה רבה, נעמה, על סיפור מרגש, מרתק, חושפני. קשה, לא מבולבל, אני חושב שלהרכיב את הפאזלים האלה זה פשוט לא יאומן. ואם לשנה הבאה יש מי שהיה רוצה לשתף בסיפור משפחתי שלא מוזמן, נאוה ביקשה ממני במיוחד להעלות את זה, אז כמובן מוזמנים. תודה גדולה לכל מי שהגיע, ונקבל לימים שקטים ורגועים בקרוב. אינשאללה.